ברוכי, להיות הנכד של האדמו"ר ממונקאץ' זאת לא רק זכות, זו גם חובה. שהרי אתה נושא את שמו, ואתה יכול להיות ממשיך דרכו, וזה מחייב. ואתה יכול להיות ממשיך דרכו, ואתה יכול להיות ממשיך דרכו, וזה מחייב, וזה מחייב, וזה מחייב, וזה מחייב. ברוכי, לאן אתה ממהר? דודי, אבא אמר שאני ממשיך דרכו של סבא. מה זה אומר? זה אומר שאם אתה רוצה, אתה יכול להיות אדמו"ר. אבל מה עושה אדמו"ר? לפני הכל, אדמו"ר לא מפריע לאח שלו ללמוד. הלו? תגיד, אריאל, אני חושב שאני צריך להיות אדמו"ר. מה עושה אדמו"ר? אדמו"ר? אח הקטן שלי החליט שהוא רוצה להיות אדמו"ר. תקשיב, הדבר הראשון שאדמו"ר עושה, הוא מפסיק להפריע לחסדים שלו ללמוד תורה. בהצלחה באדמו"רות. טוב, מה אמרנו עם תוספות? אוריך, אטו, השם, אלוקייני, מלך, האוילם, המויצי, לחם מן האורץ. אומי. מה עכשיו? הם מחכים שהוא תגיד לי משהו. תגיד מה? לא, זה דבר אחר, בוא עוד משהו, לא יודע. אבל מאיפה אני יודע להגיד וורט? אתה הרי הפרופסור. פרופסור, אבל לא רב. רבי, אני מבקש 100 במבחן בלי ללמוד. אבל איך אני אביא לך 100 במבחן? בשביל ציון צריך ללמוד. בשביל זה אתה רבי. רבי, אני צריך עזרה. רבי, אני רוצה 100 במבחן בלי ללמוד. ברוכי, תרגע. ברוכי, מה קרה? אבא אמר שאני צריך להיות אדמו"ר. יאיר, ככה אמרת לו? בחיים שלי לא אמרתי לו דבר כזה. אבא, אתה אמרת שאני ממשיך דרכו של סבא. הוא היה אדמו"ר, אדמו"ר ממונקאץ'. בואו אחריי. תבין, ברוכי. כשאבא אמר שאתה ממשיך דרכו של סבא, הוא התכוון למידותיו הטובות. הוא לא התכוון להתמקד בחיצוניות. נכון, יאיר? אם
אבא היה ער, הוא היה מסכים. כאילו שאפשר לא להסכים איתה. מה זה אומר? זה אומר שאתה חייב להיות אוהב ישראל אמיתי כמו סבא. אבל איך אני יודע להיות אוהב ישראל? אבא ישמח לספר לך על דרכו של סבא, איך סבא היה נוהג, ואתה תלמד ממנו. אבא ישמח גם לספר לך על האישות המיוחדת של סבתא יהודית, ותוכל גם לאמץ את הנהגותיה. אבא יספר. רק בתנאי שאמא תספר לך על ההורים שלה. בשמחה. הלוואי שתלמד מהם, שתהיה איש ספר כמו סבא יוסף, ושתהיה טוב לב כמו סבתא אסתר, שתיבדל לחיים ארוכים. סבא, אני גאה להיות המשך דרכך, דרכה של סבתא יהודית, דרכו של סבא יוסף, ודרכה של סבתא אסתר, שתיבדל לחיים ארוכים. אשרי שזכיתי להיות חלק משושלת של משפחות כאלה. קולות הנודדים, קולות הילדים, וכל העבודים מחפשים עוד נחמה. קולן של הדמעות, קולן של השמועות, וכל האימהות הלוחשות את הברכה. כל דממה דקה עולה מן השמיים ושר אליי את שיר המעלות. משהו קרוב וטוב פוקח בעיניי, וגם אני פתאום רואה את הקולות. קולות הכואבים וכל המקווים הרעבים לאהבה. קולן של המילים, קולות של תהילים, קולות מתפללים עולים מהשמיים. משהו קרוב וטוב פוקח בעיניים, וגם אני פתאום רואה את הקולות. השם המלא שלו זה ברוך יהושע ירחמיאל. שלוש השמות השם. כן. יהיה אדמור יחמי. אדמור. אדמור, יצריך אדמור. כן אדמור, לא אדמור. העיקר שניפגש בשמחות. כל דממה דקה עולה מן השמיים ובשע